ברוכים הבאים לחנות המקוונת של בי סקיור. בי סקיור נמצאת בחזית הטכנולוגיה ומשווקת לחתך רחב של לקוחות פרטיים ועסקיים את מיטב המוצרים והמותגים המובילים בארץ ובעולם בתחום מערכות האבטחה והמיגון, עם ותק של 20 שנה בתחום. חנותנו המקוונת עלתה לאוויר עקב דרישת לקוחותינו להיות הראשונים להתעדכן מחדש בתחום האבטחה, ובעקבות כך נעשו במשך מספר חודשים מחקרי שוק ודעת קהל, והנה לכם המוצר המוגמר והמשופר. החנות נוחה ונגישה לכל המוצרים, והכל מנוסח בשפה שמתאימה לכל אחד ואחת מכם. בי סקיור מעמיד לרשותכם מערך שירות מתקדם הנמצא תמיד לצדכם. להיות בטוח בעולם שבו אנשים רוצים לשמור על היקר להם מכל, לשמור על המשפחה, על הבית או על העסק. להיות בטוח שהשקט שלכם בא מהביטחון, שעשיתם הכל כמו שצריך. ולכן הצוות המנוסה של בי סקיור יתאים עבורכם פתרונות מתקדמים על פי הצרכים המדויקים שלכם. לידיעתכם, אתר זה מוגן באמצעות טכנולוגיית SSL ו-PCI, המבטיחה רכישה מובטחת באמצעות כרטיס אשראי ופייפל. אנו בבי סקיור מבטיחים לעשות כל מה שניתן ומעבר לכך, על מנת שאתם כלקוחותינו תהיו בטוחים ומוגנים ותקבלו את השירות הטוב ביותר.